אימא ושני אחיות במשך חודש אחד, שנפטרו ונשארתי. קשה לבד, מאוד קשה. והתחלנו לרוץ, להתחבא מגרמנים. מתחת לאיזשהו גשר, מתחת לבית שבור. ככה רצנו עד שהגענו לאזרבייג'אן. חיינו שם 3 שנים בשביל חתיכת לחם. הייתי גונבת מכלבים כדי להכניס משהו לפה. אף אחד לא היה לי בארץ, לא ידעתי מילה מה זה שלום. אין אף אחד בעולם הזה. אין לי כסף, אין לי כלום.